שילה בן יקר והאהוב שלנו. קשה לי המעמד הזה. אני לא מעכל שאני עומד כאן מול עם ישראל ומספיד אותך. אהוב ליבי מחמד אליו. איך ממשיכים הלאה בלעדיך? אוצר יקר ומלא שמחת חיים. שילה יקר, תמיד היית ראשון לעזור ואחרון לעזור. אהוב, היית על המשפחה והחברים. נוכחותך הציפה בשמחה את כל סביבתך. גם בלכתך לקחת את המשימה וחתרת ראשון למגע, וכך ספגת את האש שהיא לא אהבת חיינו. במותך הצירית לכולנו את החיים. לעולם תישאר בליבנו. ולך, ריבונו של עולם, הרחמים, עליך הורגנו כל היום. אנחנו נרדפים על יושבנו בארצנו שלנו, ועל כי דבקנו בך, אדוני אלוהים. מכאן, נשברים אנחנו שנשמור על ארצנו לעד ולנצח נצחים, ובך נדבק לעד. ואתה שילה מחמד אלינו, ויהיה שלום ההוא, נוח על משכבך בשלום, ועמוד לי מנך לקץ הימין. ובקשה ממך, ריבונו של עולם, שמור והגן על חיילי צבא הגנה לישראל, ועל ארצנו הקדושה, שבנהרות דם בניה מקודשת. שילה גיבור ישראל, של עם ישראל. כלל לא הייתה התלבטות איפה לטמון את גופך הטהור והקדוש. אהבת את ירושלים כבבת אליך. ולכן, ירושלים ראויה לך ואתה ראוי לה. אהוב ליבנו, ינעמו לך רגבי ירושלים. יהי זכרך ברוך, חקוק לעד בליבנו.